בזמן האחרון יוצא שהרבה אנשים אומרים לי שאני שותה יותר מדי. לא מזמן הם הוציאו אותי ממועדון אחרי ששברתי מראה ושעון, והבעלים כמעט דקר אותי בכליה. הם הוציאו אותי החוצה ואמרו לי, אנחנו חושבים שאתה שותה יותר מדי. אולי, אולי. שבוע אחרי זה הגיעו כמה אנשים, הרימו אותי מעבר חצייה מדינת בורחוב. ניסו לשאול אותי איפה אני גר, אבל לא הצלחתי לענות, הייתי מחוסר הכרה. ניסו להרים אותי אבל לא הצלחתי לעמוד על הרגליים, ואז כבר הצלחתי הקטתי עליהם, ואז הם אמרו, זה יותר מדי. ואז לפני שבוע וחצי פתאום קרה דבר, נפל דבר. באמצע הלילה פתאום התעוררתי, עמדתי בחדר השינה שלי עם הזין ביד והשתנתי מתוך שינה. השיר הבא